מיקרוסקופ, מדע, מחקר ואקדמיה, ברשת בית. עורך ומגיש, איתי נבו. מיקרוסקופ ברשת בית, אנחנו ממשיכים לתחום אחר לגמרי. המוח שלנו עובר תהליכי התפתחות נהדרים, אבל זה קורה בעיקר כשאנו ברחם. עוד קצת אחר כך, וזהו. מכאן מתחילה הירידה, ותאי המוח בעיקר מתים. המדע חולם כבר שנים על התחדשות של תאי מוח, כפתרון להרבה מאוד מחלות ופגיעות, ובעשורים האחרונים אכן התגלו איים כאלה של תאים מתחדשים בתוך המוח. כעת מדווחים חוקרים ישראלים כי הצליחו להוכיח שהתאים האלה לא רק מתחלקים, אלא גם פעילים. את זה אנחנו מוכרחים לבדוק בעצמנו, ונעשה את זה בעזרת ראש צוות המחקר, הפרופסור עדי מזרחי. ערב טוב. ערב טוב. אתה חוקר מוח באוניברסיטה העברית בירושלים, ואיש מרכז ספרה לחקר המוח. אז איפה בכל זאת יש במוח שלנו תאים שמתחדשים כל הזמן? אז במוח של יונקים, במוח היונק, ישנם שני אזורים שעדיין ממשיכים להתחדש שם תאי עצב. אחד מהם זה אזור שנקרא היפוקמפוס, שהוא אזור שקשור ללמידה וזיכרון, והאזור השני הוא אזור שקשור בחוש הריח, בעיבוד של ריחות, ששם במהלך כל החיים שלנו עדיין מתחלקים תאי גזע והופכים להיות נוירונים לכל עניין ודבר. כשאתה אומר מוח של יונקים, אתה מתכוון גם לבני אדם או רק שדברים שנבדקו בבעלי חיים? יש מעט מאוד ידע על התחדשות של תאים בבני אדם. הידע האחרון שאנחנו יודעים על בני אדם זה שיש התחדשות של תאים באזור ההיפוקמפוס, ועוד באזור לעונת הריח, ההתחדשות רק בחיות, באנשים צעירים מאוד, עד גיל 18 חודשים. ולאחרונה גם התגלה עוד אזור נוסף, שנקרא סטריאטום, שגם שם ישנם איים של תאים מתחדשים. אוקיי, אז מה החידוש בעבודה שאתם מפרסמים עכשיו בכתב העת נוירון? העבודה שלנו, שתתפרסם מחר, שהתבצעה על ידי תלמיד שלנו במרכז לחקר המוח, בשם יואב לבנה, ועבודה שלי ביחד, היא עבודה שנעשתה באחברים, ובעצם אנחנו מוכיחים בפעם הראשונה את ההשתלבות הפיזיולוגית של התאים בתוך הרשת. עד היום היו עדויות מאוד ברורות שאכן התופעה הזאת קיימת וישנם תאים מתחדשים, אבל אף אחד לא הוכיח שהם אכן עוברים השתלבות מלאה בעיבוד החישובי של הרשת שהם מתחברים אליה. כשעל איזה מקבוצות התאים שהזכרת אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על האזור של חוש הריח בעכברים, שהוא אזור שהוא חיצוני באזור של המוח, ומאפשר לנו גישה ישירה לרשום בצורה חשמלית מהתאים האלה. כלומר, בעכבר החי. במקרה שלנו זה כן, בשיטות אופטיות, בעזרת מיקרוסקופיה מאוד חדשנית, אנחנו מצליחים לחדור אל תוך הרקמה החיה ולרשום מהתאים האלה, ובמקרה שלנו להוכיח שהם עוברים השתלבות מלאה ככל התאים האחרים ברשת. יפה, לאן זה לוקח אותנו בשלב הבא? יש בעצם שני אתגרים עיקריים. האתגר הראשון הוא בכלל להבין למה התאים האלה מתחלפים, ואנחנו וקבוצות אחרות בעולם מציעים שזהו מנגנון מאוד מיוחד וייחודי לאזורים האלה שתומך בלמידה וזיכרון. אז זה אתגר אחד, להוכיח את זה עוד ולהבין את המנגנון הזה. והאתגר השני, שאנחנו עדיין רחוקים ממנו שנות אור, זה לנסות להבין את הסוד של התאים האלה. בעצם יש לנו פה מתנה שהטבע נתן לנו, של תאים שמתחלקים בתוך מוח בוגר ושלם, ואנחנו מנסים או רוצים להבין בעתיד מה הסוד של התאים האלה ואיך הם מצליחים להשתלב בתוך הרשת, בעוד שרוב האזורים האחרים במוח לא מאפשרים השתלבות של תאים חדשים בתוך הרשת, וכמובן שיש לזה אופציה להשתלות באזורים מסוימים במוח. כלומר, השאיפה היא בעצם לראות איך התאים האלה מתחדשים, כדי לראות אם אפשר לגרום לתאים אחרים במוח להתחדש. כן. ואז אפשר לרפא באמצעותם פציעות, פגיעות, אפשר אולי אפילו תאי עצב אחרים, עברים שנקטעו לגדל מחדש וכן הלאה. כן, עברים שנקטעו. אנחנו בעיקר מדברים על האתגרים העיקריים שהם במערכת העצבים המרכזית,
ששם באמת התאים השונים לא מצליחים להתחדש, והם ידועים בחוסר היכולת הזאת להתחדש לתוך הרקמה. טוב, צעד קטן קטן לקראת אותו אתגר ענקי. כן. אם כבר אנחנו מדברים על מוח, בשבוע הבא יתקיים בסינמטק ירושלים שבוע הקולנוע והמוח, בפעם הרביעית. יוקרנו בו סרטים בעלי קשר זה או אחר למוח, בלוויית הרצאות של מדענים על נושאים שקשורים לאותו סרט. אתה השנה לא מרצה שם, אבל כן מציג מעבדה בסינמטק. כן, אז הקבוצה שלנו מציגה תערוכה שנקרא המוח הגמיש, שנראה שם עבודות חדשניות, כאלו שפורסמו וכאלו שעוד לא פורסמו, בחזית המדע. אבל יש עוד קבוצות שונות שמציגות את העבודות החדשניות שלהם, ועוד מספר קולגות שלי שיציגו גם הרצאה, ובנוסף להרצאה, זה בשילוב עם הסינמטק, יוקרן גם סרט קולנוע, שבדרך כלל יש לו קשר כזה או אחר לנושא ההרצאה, והנושאים מגוונים ומרתקים. נשמע מבטיח, והפרסום כמובן ברשת, אפשר למצוא את זה. פרופסור עדי מזרחי מהאוניברסיטה העברית, מכון ספרא, תודה רבה לך. אין בעד מה, ערב טוב.